ערב טוב, והרי החדשות הטובות. לאחר שנים של חיפושים, מצאנו סוף סוף מקור אנרגיה משלנו, גז טבעי. וכך, ממדינה שהייתה תלויה באספקת מקורות אנרגיה מבחוץ, לאט לאט אנו נהפכים ליצרני אנרגיה עצמאיים. הגז הטבעי שמקורו במאגרים התת-ימיים, מוזרם למערכת ההולכה הארצית, ומשם לכמה תחנות כוח ומפעלי תעשייה, ובעתיד גם לתחבורה ולשימוש ביתי נרחב. שימוש בגז טבעי יכול להפחית את תעריפי החשמל והמים לכל אזרח, להקטין את עלויות הייצור ולחסוך למשק כמיליארד שקלים בחודש. משרד התשתיות הלאומיות, האנרגיה והמים מוביל את המעבר הבטוח לגז טבעי. ככל שנרחיב את השימוש בגז טבעי, נוכל להגדיל את החיסכון למשק ולהועיל לאיכות הסביבה ולכל תושבי ישראל. גז טבעי לישראל. משקיעים אנרגיה בחיסכון. משרד התשתיות הלאומיות, האנרגיה והמים.